חצי הגמר הראשון של תחרות האירוויזיון כבר מאחורינו, ומיכאל בן דוד מתכונן במרץ למחר. אני באמת עושה כל מה שאני יכול כדי להישמע ולהיראות ולהראות, ואני מאוד שמח שאנשים רואים את זה. אני מייצג בכבוד, ברמה גבוהה, והרקדנים שלי, אני פשוט מסתכל עליהם כי אני כל כך גאה בהם, כי אני קורא אותם בעבודה. היום תיארך באולם הפעל האולימפיקו חזרת השופטים לחצי הגמר השני, המשמשת לגיבוי וגם לניקוד המתמודדים. אי אפשר לא לעבוד קשה, זה לא בא בחינם, אבל אני נהנה, אני ממש, אני מאושר, אני שמח. זה לא לחץ יום מה יהיה, לא. אני לא בלחץ כי אני בא מארץ הקודש, לא יעזור. יש לנו גב, יש לנו אלוהים, אני מייצג את מדינת ישראל, אני. התחושה מאחורי הקלעים היא שמיכאל עולה, למרות מה שמראות הטבלאות. He's beautiful. I think it's very exciting that there's so many acceptance songs this year. I remember when I was little, I would have loved to have had a Michael from Israel to watch. That was just so confident and unapologetically himself. I love the song I am because I think that it's necessary to bring this kind of message to this festival also. אבל לא כולם מסכימים. There are a lot of songs about be who you are. And I'm not sure if after a pandemic we need more like take care of others. לבינתיים, מיכאל, כמו מיכאל, נותן את השואו גם מאחורי הקלעים. מה שהתחיל כאירוע לאומי הופך לסיפור אישי ואנושי. הכי חשוב זה שיש לי בן זוג שאוהב אותי, ושאני בריא, ושאני מאושר. ושהוא כאן, ושהמשפחה שלי מגיעה, ואז אני מתחיל להתרגש ואני לא אוהב את הרעיון הזה. אתמול צפה מיכאל יחד עם חברי המשלחת בחצי הגמר הראשון, וראה את 10 העולות לגמר. The first country to secure a place in the grand final is Switzerland! בניגוד לתחזיות, אלבניה ולטביה מצאו עצמן בחוץ. Europe! Make אולי כי אלבניה עלתה ראשונה, אולי מישהו עדיין לא היה מרוכז, אבל משהו בצילום של הזמרת האלבנית לא ממש עבד. גם לטביה בביצוע מצוין והופעה טובה מצאו עצמם בחוץ. נקווה שזה לא, מפני שהם שיר מספר 2. מיכאל והצוות ימשיכו בחזרות, ולנו נשאר להחזיק להם אצבעות, וגם לאחל למיכאל ורועי המון מזל טוב.